אנחנו לא כועסים או עצובים, אנחנו פשוט כאילו מאוכזבים. זה הבית שלנו, ועכשיו אנחנו צריכים להתפנות. בני משפחת מנדלסון מזיכרון יעקב ארזו כבר אמש את התיקים לקראת הפינוי היזום שלהם מביתם בשל החשש שחומרים מסוכנים מהים, מאסדת לוויתן, יגיעו ליבשה. אתה כועס? אני כעסתי שהיינו יכולים לעצור את זה, אבל עכשיו זה כבר קרה, אז לפחות נשתדל ולא ניפגע מזה. גם בני משפחת מנדלסון, כמו מאות תושבים באזור, אינם סומכים על המשרד להגנת הסביבה ועל הגופים הממשלתיים שהשתדלו בשבועות האחרונים להבהיר כי לא נשקפת שום סכנה לבריאות הציבור ואין שום הנחיות מיוחדות לתושבים. למה תתגעגע פה בבית? לכלבה הרבה. אני רוצה שהיא תהיה בריאה שאנחנו נחזור. היום בחמש בבוקר אמא ג'ולי מאירה את הילדים. בוקר טוב. הם כבר ארוזים ומוכנים לברוח רחוק ממה שהם מכנים האזור המסוכן. זה מזכיר לי לגולף אוף מקסיקו ב-1950. ואנחנו מדינה הייטק עכשיו, למה עשינו את זה? למה עשינו את זה כל כך קרוב לחוף? לא בגלל הנוף, בגלל הסכנה. על קו החוף, במקום הכי קרוב על היבשה לאסדת לוויתן, מנכלי המשרדים להגנת הסביבה והאנרגיה בחרו לרוץ כאן את ריצת הבוקר שלהם. חשבנו ביחד שהבוקר זה זמן נכון להראות לציבור שאנחנו סבורים שהכל בשליטה, אין שום סיבה להתפנות. בעוד כמה שנים, אחרי שהאסדה הזאת תחובר ונסגור את התחנות הפחמיות, אנחנו נהיה מדינה שמספקת את כל האנרגיה שלה, אנרגיה מקומית ונקייה יותר. 3, 2, 1, go! בשעה 7, בדיוק לפי התכנון, החלה פעולת הנישוב. הזרמת הגז הטבעי מהבארות בלב ים לאסדת לוויתן, הממוקמת כ-10 קילומטרים מחוף דור. במשרדי איגוד ערים לאיכות סביבה כרמל שרון, הקימו חדר מצב שאליו מגיעים נתוני איכות האוויר מ-8 תחנות ניטור הממוקמות מול האסדה. האירוע הזה הוא אירוע שהיה צריך להיות מנוהל בצורה שונה על ידי משרדי הממשלה, בנושא של דיווח, שקיפות ונתונים נדרשים, זה לא קרה. הנתונים בסדר גמור, מתחת למינימום שצריך להיות, כך שאין שום בעיה. ובעוד תושבים באזור התפנו מבתיהם, מאות אחרים המשיכו בפעולות המחאה והתקדמו בשיירה בכביש החוף, כמה מהם עוקבו בידי המשטרה, בטענה שגרמו לעיכוב בתנועה. מאות הפגינו מול קריית הממשלה בתל אביב. כל משרדי הממשלה באו ואמרו שאין שום סיכון להישאר באזור, שהפליטות של הבנזן יהיו במקסימום מחצית ממה שקורה בתל אביב באופן שוטף. לפתוח עכשיו את השיברת ברז הגז. נכנס. יפה. הגיע הגז. היום הסתיים עוד פרק ארוך וטעון במאבק התושבים באסדת גז מול חופי ישראל. המאבק הזה נכשל. ומי שכשלו גם כן הם הגופים הממשלתיים, הנתונים והעברות שסיפקו לא זכו לאמון הציבור.